אוקיי, אז זה השיעור השני, בשבוע השביעי של סמסטר א', הגענו לאמצע, טירוף. אז למדנו אז למדנו על חוק קולון, על החוק שמגדיר את הכוח שפועל בין חלקיקים טעונים, לצורך העניין במקרה שלנו בין אלקטרוני הערכיות של אטום מסוים לבין הגרעין שלו. ולמדנו איך זה שיש אלקטרוני ליבה בנוסף לאלקטרוני ערכיות, איך זה משפיע על המטען שהאלקטרון הערכיות חווה מהגרעין. המטען הזה ממוסך על ידי אלקטרוני הליבה, וגם ראינו מה קורה למטען האפקטיבי שהאלקטרוני הליבה רואים לאורך השורה ובמורד הטור. ועכשיו אנחנו נמשיך הלאה לתכונות המחזוריות עצמן, והתכונה המחזורית הראשונה שטיפה דיברנו עליה היא הרדיוס האטומי. מה הגודל של האטום? אז הרדיוס האטומי זה הגודל הפיזי של האטום, אפשר למדוד אותו, דרך אגב. כמובן שאנחנו לא יכולים להסתכל על האטום במיקרוסקופ ולבדוק, אבל אנחנו יכולים למדוד לא משנה, אני לא הולכת להיכנס לאיך בדיוק מבצעים את הניסויים האלה, זה לא רלוונטי לנו. אנחנו יכולים לבדוק מה המרחק, נגיד במתכת, תתעלמו מהרדיוס קובלנטי, אנחנו לא הולכים לדבר על זה, אנחנו הולכים לדבר פה על, נגיד, רדיוס מתכתי, נגיד במתכת, מתכת נתרן, רואים זה NA, זה הסימול האטומי של נתרן, אנחנו מודדים את המרחק בין הגרעינים של הנתרן, של נתרן אחד והנתרן השני שלידו, מחלקים את זה בשתיים ומגלים שהרדיוס של הנתרן הוא 186 פיקומטר. פיקומטר זה מידה שלא ביקשתי מכם לזכור, אולי זו הייתה טעות. פיקומטר, 1 פיקומטר זה 10 בחזקת מינוס 12 מטר. זה המשמעות של פיקו. פיקו. ואם תבדקו, אז לצורך העניין 100 פיקומטר זה 1 אנגסטרם, שזה 10 בחזקת מינוס 10 מטר. בסדר, רק לפעמים אנחנו נותנים אז זה פחות או יותר הסדר גודל של רדיוס של אטום. לפעמים אנחנו נותנים את זה בפיקומטרים, בכמה מאות, עשרות או מאות פיקומטרים. לפעמים אנחנו נותנים את זה באנגסטרמים, ואז אנחנו אומרים 1 אנגסטרם, 2 אנגסטרם, 0.5 אנגסטרם, כל מיני דברים כאלה. אז זה בדרך כלל פיקומטר או אנגסטרם, אלה יחידות המידה שמשתמשים בהן בהקשר של רדיוס אטומי. כתבתי את זה פה כדי שתכירו. אתם לא חייבים לזכור את ההמרות האלה. טוב, אז שוב, גודל אמפירי זה גודל שאנחנו מודדים אותו בעזרת ניסוי. חייבים למדוד אותו במצב מוצק, כי במצב מוצק האטומים ארוזים אחד ליד השני בצפיפות ואין רווחים ביניהם, לכן רדיוס אטומי תמיד מודדים במצב מוצק. וזה המרחק בין שני גרעיני אטומים, אנחנו לא יכולים להסתכל על זה, אנחנו יכולים לחוות בדרכים שונות ומשונות, לחוש בדרכים שונות ומשונות אינדיקציה למרחק בין שני גרעיני האטום, ואנחנו לוקחים את המרחק בין שני גרעיני האטום, מחלקים לשניים, וזה בעצם הרדיוס של אטום אחד. השורה התחתונה היא ככל שהמשיכה של הגרעין גדולה יותר, כך הרדיוס קטן יותר. למה? כי מה יש ברדיוס של האטום? ברדיוס של האטום זה האזור של קליפת הערכיות. זה האלקטרונים שהם הכי גבוהים באנרגיה, זה אלקטרוני ערכיות מסתובבים כאן. ואמרנו שככל שאלקטרוני ערכיות נמשכים יותר חזק אל הגרעין, אז הם בעצם מתקרבים אליו. זאת אומרת שככל שהגרעין מושך את האטומים יותר חזק, אז האטום נהיה יותר קטן, פיזית יותר קטן.
אבל ככל שאנחנו, כל פעם שאנחנו עולים ברמת אנרגיה, אז האטום בעצם גדל, כי נוספת לנו בעצם עוד קליפה, עוד רמה של אלקטרונים, ואז האטום הולך וגדל. אז לאור המגמות ב-Z אפקטיבי, אמרנו ש-Z אפקטיבי, המשיכה של הגרעין, עולה לאורך השורה ויורדת לאורך הטור. האמת שכבר עשינו את זה טיפה אחר כך, אבל תעצרו ותכתבו לעצמכם. בואו נראה אם איבדתם את זה כמו שצריך בראש. מה קורה לרדיוס האטום כשאנחנו הולכים משמאל לימין לאורך השורה? עולים כאילו לאורך השורה, לאורך המחזור. מה קורה לרדיוס האטומי? ומה קורה לרדיוס האטומי כשאנחנו יורדים בטור? תעצרו את הסרטון, תכתבו לעצמכם. אוקיי. אז במורד הטור, בכל שורה נוספת רמת אנרגיה. והרמת אנרגיה, זה אומר שגם פיזית יש לנו עוד רמת אנרגיה, אז האלקטרונים פשוט מסתובבים באזור שהוא יותר מרוחק מהגרעין. בנוסף לזה, בגלל שהאזור הזה יותר מרוחק מהגרעין, הם חווים משיכה יותר קטנה מהגרעין, ולכן הם אפילו עוד יותר מרשים לעצמם להתרווח ולהתרחק ממנו. אז ככל שאנחנו יורדים בטור, הרדיוס האטומי הולך ועולה. אם אנחנו נסתכל על טור מספר 8 בטבלה, על טור מספר 6 בטבלה, זה הטור פה של החמצן, אז חמצן הוא עם תסלחו לי על הלק, אז החמצן הוא עם הרדיוס האטומי הכי קטן מבין כולם, אחר כך סיליקון, אחר כך, מה יש לנו פה, לא סיליקון, קודם החמצן, אחר כך הגופרית, אחר כך הסלניום, אחר כך הטלור, וכולי וכולי וכולי. הרדיוסים הולכים וגדלים ככל שאנחנו יורדים בטור. לאורך השורה אמרנו שמספר אלקטרוני הליבה נשאר אותו דבר, אבל נוספים, אז Z הולך ועולה, המספר הפרוטונים בתוך הגרעין הולך ועולה, ולכן האלקטרונים חשים משיכה יותר ויותר ויותר חזקה מהכיוון של הגרעין, ולכן הרדיוס האטומים נמשכים אליו יותר, והם נהיים יותר ויותר קטנים, ולכן ככל שאנחנו עולים בשורה, הולכים משמאל לימין בשורה, אז האטומים הולכים ונהיים יותר ויותר ויותר קטנים. בואו נראה את זה. יש לנו פה את הטבלה המחזורית הדינמית, יכולה לתת לנו כל מיני מידע מאוד מאוד נחמד על האטומים, וביניהם גם מדידות של רדיוס אטומי, והם מראים לנו את זה גם בצבעים מאוד מאוד חמודים. אז אנחנו יכולים לראות במורד הטור, אנחנו רואים צבע בהיר זה הרדיוס הכי קטן, וצבע כהה זה הרדיוס הכי גדול. אז ככל שאנחנו יורדים בטורים, אנחנו רואים רדיוס הכי קטן למעלה, רדיוס הכי גדול למעלה, בכל הטורים זה תקף, אפילו אם זה שינויים מאוד מאוד קטנים, עדיין זה משהו שהוא די קונסיסטנטי. אתם יכולים לראות פה גם, ברגע מבקשים מהטבלה המחזורית להראות איזשהו נתון מסוים, היא גם מראה פה את הרדיוס, אז בעצם הרדיוס שלך, היא כבר לא מראה את המסה האטומית כמו שהיא הראתה קודם, עכשיו היא מראה מה הרדיוס האטומי של חנקן, 56 פיקומטר. הרדיוס של זרחן הוא 98, ארסן, 114 וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו יכולים לראות שהרדיוס הולך ועולה. מי האטום הכי קטן, באופן פיזי? באופן מפתיע זה לא המימן, המימן יש לו רק פרוטון אחד, הרדיוס שלו הוא 53 פיקומטר, זה בערך חצי אנגסטרים, אבל ההליום יותר קטן ממנו. למה ההליום יותר קטן ממנו? תעצרו את הסרטון, תחשבו. בגלל שהאלקטרונים של מימן ושל הליום נמצאים שניהם ברמה הראשונה, נמצאים תכלס באותו מקום. אבל האלקטרון של המימן רואה במרכאות, חווה משיכה רק מפרוטון אחד. והאלקטרונים של ההליום חווים משיכה משני פרוטונים. בעצם משיכה כפולה, הם נמשכים אליהם יותר, ולכן הם מתקרבים אליהם יותר. אז האטום הכי קטן הוא ההליום,
ותסתכלו, לא רחוק ממנו יש את הניאון, שהייתם חושבים שניאון הוא כאילו, יש לו עוד רמת ערכיות, אז הוא יהיה יותר גדול ממימן, אבל לא. יש לו, האלקטרונים שלו חווים Z אפקטיבי של 8, זה פי 8 מהמטען שחש האלקטרון של המימן. זה כל כך משמעותי, עד שזה אפילו מתגבר על המרחק, וזה נכון, זה רמת אנרגיה יותר גבוהה, אבל הם נמצאים יותר קרוב אל הגרעין בגלל ה-Z הגדול, בגלל המטען המאוד מאוד גדול של הגרעין, הם ממש מתקרבים אליו באופן פיזי. טוב, אז ראינו את המגמות, בואו נעשה תרגיל. זה תרגיל בסגנון של היפגרות. 5 יסודות שמספריהם האטומים עוקבים, מסומנים באותיות V, W, X, Y, Z. אוקיי? אין את ה... זה אותיות קטנות, אז אין דבר כזה, אבל כאילו אין יסודות כאלה. בוא נניח. אנחנו רק יודעים שהם אחד אחרי השני בטבלה המחזורית. V אחר כך W, אחר כך X, אחר כך Y, אחר כך Z. בדיאגרמה שלפניך, זאת, מוצגים הרדיוסים של אטומי היסודות האלה ביחידות אורך אנגסטרם. רואים פיקומטר אנגסטרם, זוכרים שדיברנו על זה? אבל לא משנה. זה לא כזה חשוב לנו היחידות המדויקות, אנחנו לא הולכים לאתר אותן בדיוק בטבלה המחזורית, אנחנו רק רואים ש-V יותר גדול מ-W, W יותר גדול מ-X, ואחר כך יש לנו פתאום קפיצה ענקית ברדיוס. Y הרבה יותר גדול מ-X, ו-Z שוב יותר קטן מ-Y. אוקיי, מהי הקביעה הנכונה? אז אני משאירה לכם לקרוא את הקביעות, ואתם מוזמנים לעצור את הסרטון, ולנסות לראות אם אתם יכולים להפיק אינפורמציה מהנתונים שיש לכם, ולהסיק מסקנות לגבי זה. אז יאללה, תעצרו את הסרטון, תעשו את זה. אוקיי. אז אחרי שעצרתם את הסרטון, שמתי לנו פה טבלה מחזורית ריקה כדי לפשט את העניינים, ולהגיד איפה פחות או יותר מבחינת הטורים, איפה היסודות האלה נמצאים. עכשיו אני הולכת לעשות את זה לאיזשהו טור אקראי, איזושהי שורה אקראית, אבל זה תקף לכל הטורים. מה שאני יודעת זה דבר כזה. אנחנו יודעים שלאורך השורה, הרדיוס קטן, נהיה יותר ויותר קטן, ולאורך הטור, במורד הטור, הרדיוס עולה, גדל. אז אנחנו אומרים ככה, אוקיי, אנחנו יודעים ש-V, W, Z הם יסודות עוקבים, וזה מסתדר לנו שאנחנו יודעים שהם נמצאים אחד אחרי השני בטבלה המחזורית, כי הרדיוס שלהם הולך וקטן, זה מתאים ליסודות שנמצאים V, W, X. עכשיו, בין X לבין Y יש פתאום קפיצה ענקית ברדיוס. מה זה אומר לנו? זה אומר לנו ש-X בעצם נמצא בטור אחד, ו-Y נמצא בשורה אחת, ו-Y נמצא בשורה אחרת. זה הדבר היחיד שיכול להסביר כזאת קפיצה, שפתאום נוספה לי עוד רמת אנרגיה שלמה. כאילו X הוא הכי קטן שיכול להיות באותה שורה, ו-Y הוא כבר רמת אנרגיה חדשה. אז זה אומר שכנראה ש-X הוא גז אציל איפשהו פה, ו-Y הוא היסוד הבא בתור שהוא בעצם מתכת אלקלית. ובגלל הקפיצה הזאת שאני הבנתי שהיה לנו פה מעבר של שורה, וסימנתי וסימנתי פה בזכות זה את X ו-Y, ושוב, סימנתי פה את X ו-Y באמת בשורה אקראית לחלוטין. עכשיו אני יכולה לשים פה את שאר היסודות לפי למיקום של X ו-Y. אז לפני X יש את W, ולפני W יש את V, V, W, X, Y, אחרי Y יש את Z. אוקיי, עכשיו אני יודעת איפה היסודות האלה ממוקמים על הטבלה המחזורית. שוב, פחות או יותר, זה יכול להיות שורה למעלה, שורה למטה, זה לא משנה. הרי החוקיות היא אותה חוקיות. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לבדוק.
מה הקביעות הנכונות. פה כתוב, היסודות V עד Z נמצאים באותה שורה בטבלה המחזורית, אבל אנחנו רואים שהם לא נמצאים באותה שורה בטבלה המחזורית. V, W, X נמצאים בשורה מעל, ו-YZ נמצאים בשורה אחרת. אז הקביעה הזאת היא לא נכונה. היסוד Z הוא ממשפחת הגזים האציליים? לא, לפי מה שראינו, אז היסוד Z הוא בכלל מתכת אלקלית אפרורית. אם הוא היה גז אציל, אז היינו רואים אותו, בעצם הוא היה צריך להיות הכי קטן מבין כולם. אם הם היו באמת 5 עוקבים והוא היה האחרון, הוא היה גז אציל, אז הוא היה צריך להיות הכי קטן מכולם. כי אנחנו יודעים שלאורך השורה הרדיוס הולך וקטן. אז גם כאן לא נכון. היסוד Y הוא יסוד ממשפחת המתכות האלקליות. האמת, כן, הנה אנחנו רואים שהוא בטור מספר 1, משפחת המתכות האלקליות, זה נכון. בואו נסתכל בשביל הספורט על הקביעה מספר 4. מספר אלקטרוני ערכיות באטום של יסוד V קטן ממספר אלקטרוני ערכיות באטום של יסוד Z. בואו נראה. כמה אלקטרוני ערכיות יש באטום של יסוד Z? אנחנו יודעים שזה טור מספר 1, זה טור מספר 2. אז ל-Z יש 2 אלקטרוני ערכיות, ואז אנחנו קופצים, זה טור מספר 3, 4, 5, 6. אז ל-V צריך להיות 6 אלקטרוני ערכיות. אז אם ל-Z יש 2 ול-V יש 6, אז גם הקביעה הזאת היא לא נכונה. אפילו שהמספר האטומי של V הוא יותר קטן, זאת אומרת, מספר הפרוטונים בתוך הגרעין של V הוא יותר קטן מאשר של Z, מספר אלקטרוני הערכיות שלו הוא יותר גדול. אז אוקיי, פתרנו את השאלה הזאת. אנחנו נמשיך הלאה. אוקיי. מה קורה עם איונים? דיברנו על אטומים ניטרליים, הבנו את האטומים הניטרליים, וזה כל מה שיש לדעת על העניין הזה. הולך ויורד לאורך השורה, הולך ועולה במורד הטור, זהו, זה החוקיות וזה מה שצריך לזכור. בואו נדבר על איונים. קטיונים, אוקיי. דבר ראשון, תמיד, חוץ מבשאלות אתגר וכאלה, אני אבקש מכם להשוות בין האטום הניטרלי לבין האניון שלו והקטיון שלו. אני לא הולכת לבקש מכם להשוות בין אניון של מגנזיום לבין קטיון של נתרן, בסדר? לא הולכת לבקש מכם דברים כאלה, שוב, חוץ מאשר בשאלות אתגר, וגם זה דברים שאתם מסוגלים להתמודד איתם. אז תמיד אנחנו הולכים להשוות בין האטום הניטרלי לבין האניונים והקטיונים שלו, ולא של יסודות אחרים. אז אל חשש. והאמת שזה מאוד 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 הגיוני. מה אתם חושבים? הרדיוס של קטיונים ושל אניונים גדול או קטן או שווה לרדיוס של האטום הניטרלי. בואו נעצור רגע את הסרטון. תחשבו על זה שנייה. אני בטוחה שלפי ההיגיון תצליחו למצוא פתרון. כתבתם את התשובה? אם לא תכתבו. אז התשובה היא כזאת. קטיון, זה אומר, לקחנו את האטום הניטרלי והורדנו ממנו אלקטרונים. מה קורה כשנוריד אלקטרונים? זה אומר שהרדיוס שלו יקטן, או שהוא יגדל, או שהוא לא ישתנה. תמיד כשאנחנו מורידים אלקטרונים, באופן אינטואיטיבי אנחנו יודעים את זה, הרדיוס קטן. וכשאנחנו מוסיפים עוד אלקטרונים, אז הרדיוס גדל. זה תמיד ככה, אנחנו נדבר פה על הפרטים. עכשיו, הקטיונים, עכשיו למה, בואו נחשוב למה, זה לא באמת למה, כן, אבל מה התועלת האנרגטית של אטום בלהפוך ליון, כן? אנחנו יודעים שאטומים שנוטים להפוך לקטיונים, שנוטים למסור את האלקטרונים שלהם, הם עושים את זה כדי לקבל את היציבות של קליפת ערכיות מלאה, זאת אומרת שהם נפטרים בדרך כלל מכל אלקטרוני הערכיות שלהם. מה זה אומר? למשל, סתם יש לנו איזשהו אטום ויש לו אלקטרונים ברמה ראשונה, ברמה שנייה, ברמה שלישית, ועוד זה נגיד 2 אלקטרוני ערכיות ברמה רביעית, ומה שהוא עושה כדי שהרמה, תהיה לו רמה מלאה, הוא מוסר את 2 האלקטרונים האלה, נפטר
מכל הרמה הרביעית, ונשאר, מתפשט בעצם, מקלף מעצמו קליפה. נשאר רק עם 3 רמות אנרגיה. מה זה עושה לרדיוס שלו? כמובן, זה מקטין את הרדיוס שלו, הורדנו קליפה שלמה, האטום נהיה יותר קטן, זאת אומרת, היון יותר קטן מאשר האטום הניטרלי. גם אם לא קילפנו קליפה שלמה, גם אם נגיד היו לנו שני אלקטרוני ערכיות, בוא נגיד שהיו לנו, לא יודעת, 5 אלקטרוני ערכיות, שוב אני מראה את זה כאילו שזה מודל בור, היו לנו 5 אלקטרוני ערכיות והורדנו 2 מהם. אוקיי? בין האלקטרונים לבין עצמם יש דחייה. אתם עליתם על זה בעצמכם. האלקטרונים הם כולם שליליים, הם לא אוהבים להיות אחד ליד השני. זה אומר שהם דוחים אחד את השני, מנסים להתרחק קצת כמה שהם יכולים אחד מהשני. זה אומר שברגע שיש לי הרבה אלקטרונים באותה רמה, אז הרמה הזאת קצת גדלה, כי האלקטרונים כזה מנסים להתרחק אחד מהשני, כמה שאפשר, לשמור מרחק, לשמור על דיסטנס. ועכשיו, אם הורדנו חלק מהאלקטרונים שיש בתוך הרמה הזאת, אז אוקיי, אני לא צריך כל כך להתרחק, אפשר קצת להרפות. זאת אומרת, הדחייה האלקטרונית קטנה, והרמה נהייתה יותר קטנה. לכן, גם אם לא קילפתי קליפה שלמה, כשהורדתי אלקטרונים, שהפכתי לקטיון, מאטום ניטרלי לקטיון, גם אם לא קילפתי קליפה שלמה, גם אם לא הורדתי רמה אלקטרונית שלמה, עדיין הקטיון יהיה יותר קטן מהאטום הניטרלי, בגלל שהורדתי את הדחייה האלקטרונית. והאלקטרונים יכולים קצת יותר להתקרב אחד לשני עכשיו, כן? לא כל כך צפוף להם, הם לא מנסים כאילו לשמור על דיסטנס כמה שהם יכולים. אוקיי, לדוגמה, רדיוס של אטום נתרן הוא 186 פיקומטר, רדיוס של יון נתרן הוא 99 פיקומטר, זו קפיצה ממש גדולה. למה זאת קפיצה כל כך גדולה? במקרה של נתרן, לנתרן, תסתכלו בטבלה המחזורית, יש לו אלקטרון ערכיות אחד. אז אם הורדתי לו אלקטרון אחד והפכתי אותו לנתרן פלוס, זה אומר שהורדתי לו את כל אלקטרוני הערכיות ובאמת קילפתי ממנו קליפה, אז יש הבדל מאוד דרמטי בין הנתרן הניטרלי לבין הנתרן פלוס שהוא בעצם קליפה שלמה ירדה ממנו, רמת אנרגיה שלמה ירדה ממנו. אז זה מה? בוא נראה עוד איזשהו, לא בדיוק תרגיל, משהו מחשבה. אטום נחושת ניטרלי, הרדיוס שלו הוא 128 פיקומטר. לקטיון חד ערכי של נחושת יש 96, הרדיוס שלו הוא 96 פיקומטר. עכשיו, בואו נסתכל רגע על הטבלה המחזורית. הנחושת היא לנחושת פלוס יש בעצם אותו מספר אלקטרונים כמו לאטום ניקל, נכון? הנה נחושת. עכשיו, נחושת פלוס, כמה אלקטרונים יש לה? נחושת ניטרלית יש לה 29 אלקטרונים, לנחושת פלוס יש 28 אלקטרונים, אלקטרון אחד פחות. אז זה אומר שלנחושת פלוס יש אלקטרון אחד, יש בדיוק אותו מספר אלקטרונים כמו של ניקל. אז אולי נצפה לזה שלניקל, בגלל שיש אותו מספר אלקטרונים, אז לניקל יהיה אותו רדיוס כמו לנחושת פלוס, נכון? הגיוני? בואו נראה. מסתבר אוקיי. אז נצפה שלא ממש, כי לניקל ניטרלי יש רדיוס של 125, שזה הרבה יותר גדול מנחושת פלוס. בואו נרכז את הנתונים. אמרנו שרדיוס של נחושת ניטרלית
זה 128 פיקומטר, רדיוס של נחושת פלוס זה 96 פיקומטר, ורדיוס של ניקל ניטרלי זה 125 פיקומטר. ניטרלי זה אומר שיש לו אותו מספר של פרוטונים ואלקטרונים. זאת אומרת, הוא ניטרלי מבחינה חשמלית. הפלוס והמינוס שלו, הפלוסים והמינוסים שלו שווים. אז למה זה ככה? אז דבר ראשון, הערכות האלקטרונים שלהם היא לא אותו דבר. בואו נסתכל על הערכות אלקטרונים של נחושת. אתם מוזמנים לכתוב את זה עכשיו לעצמכם. מהי הערכות האלקטרונים של נחושת? הערכות האלקטרונים של נחושת היא כמו הערכות האלקטרונים של, תעשו את זה, תעצרו את הסרטון ותבדקו את זה. הערכות האלקטרונים של נחושת היא אותו דבר כמו הערכות האלקטרונים של ארגון, בנוסף לאלקטרוני 4s2, שני אלקטרונים ב-4s, ועוד 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 אלקטרונים ב-3D, אבל אנחנו יודעים שבמצב כזה שיש לנו 9 אלקטרונים ב-3D, אז אנחנו מקפיצים אלקטרון אחד מ-4s ל-3D כדי למלא את תת רמה 3D, אז מה שאנחנו מקבלים זה 4s1, 3D10. אוקיי, זה נחושת ניטרלית. מה הערכות האלקטרונים של נחושת פלוס? אותו דבר, אמרנו שכשאנחנו עושים קטיון, אנחנו לוקחים אלקטרון, מאיפה האלקטרון הזה יוצא? האלקטרון יוצא מרמת הערכיות. איזה אורביטל פה הוא ברמת הערכיות? האורביטל שנמצא ברמת הערכיות הוא אורביטל 1s. אז אנחנו בעצם לוקחים את האלקטרון הזה, את האלקטרון שנמצא ברמה 1s, ומה שנשאר זה בעצם, ב-Cu פלוס אנחנו מקבלים משהו כזה, הערכות כמו של ארגון, ו10 אלקטרונים ברמה 3D. זה אומר בעצם שלנחושת פלוס הורדנו לה רמת ערכיות. בעצם יש לה עכשיו אלקטרונים ברמה 1, אלקטרונים ברמה 2, אלקטרונים ברמה 3, ושום אלקטרונים ברמה 4. אז רק 3 רמות ערכיות, רק 3 רמות אלקטרוניות. אין לה 4 רמות עכשיו, יש לה רק 3 רמות אלקטרוניות. עכשיו, מה קורה בניקל? מה הערכות של ניקל ניטרלי? הערכות של ניקל ניטרלי היא רגילה, היא לפי האופבאו, כמו ארגון, עם 2 אלקטרונים ברמה 2s, ו8 אלקטרונים ברמה 3D. זאת הערכות האלקטרונים של ניקל. לניקל יש 4 רמות אלקטרוניות. גם לנחושת רגילה יש 4 רמות אלקטרוניות. לכן זה לא מפתיע אותנו ניקל, הרדיוס של ניקל יותר דומה לרדיוס של נחושת, שלשניהם יש 4 רמות אלקטרוניות, ולא לקטיון של הנחושת, שלו יש רק 3 רמות אלקטרוניות. אז זאת סיבה ראשונה. Cu איבד את כל רמה 4, לניקל יש אלקטרונים ברמה 4, ולכן הוא יותר גדול, יש לו עוד רמה. סיבה נוספת זה כמה פרוטונים מושכים את האלקטרונים האלה. בניקל יש 28 אלקטרונים, 28 פרוטונים, וב-Cu פלוס יש 29 פרוטונים. 29 פרוטונים מושכים יותר חזק מאשר 28 פרוטונים, ולכן הרדיוס יותר קטן. אבל מה שבאמת משפיע, זה הסיבה השנייה משפיעה פחות, והסיבה הראשונה משפיעה הרבה יותר. כי
C הוא איבד את כל הרמה האלקטרונית שלו, ולניקל יש אלקטרונים ברמה הרביעית. אוקיי, נמשיך הלאה. סליחה על ההפסקה. מה קורה עם אניונים? לא באופן מפתיע. כשאנחנו מכניסים עוד אלקטרון לרמת הערכיות, כבר דיברנו על הדחייה האלקטרונית, הם כולם רוצים להתרחק אחד מהשני, הם פשוט כל האלקטרונים בעצם, זה כמו שאנחנו נמצאים במעגל, אתם זוכרים פעם שהיו מעגלים ואשכרה אנשים החזיקו ידיים אחד עם השני, אז מה קורה כשעוד בן אדם רוצה להצטרף למעגל? כל האנשים שנמצאים במעגל צריכים לקחת צעד אחד אחורה, מתרחקים כדי לפנות לו מקום, אותו דבר אלקטרונים. נכנס עוד אלקטרון, דחייה אלקטרונית אומרת לכולם, בואו נתרחק טיפה אחד מהשני, בואו נתרחק ממנו, בואו נתרחק אחד מהשני, כדי שלכולם יהיה מקום, כדי שלא נהיה צמודים, הם לא אוהבים להיות קרובים אחד לשני, לכן חייב להיות עלייה ברדיוס. לדוגמה, רדיוס של אטום פלואור הוא 71 פיקומטר, זה אטום מאוד מאוד קטן, רדיוס של יון פלואוריד, לפעמים אנחנו נדבר על זה, על שמות של יונים, אבל שמות של אניונים, של יונים שליליים, הרבה מאוד פעמים מסתיימים באיד. אז רדיוס של יון פלואוריד, יון שלילי, אניון של פלואור, הרדיוס שלו הרבה יותר גדול, כמעט פי 2. אוקיי, לסיכום. פה אנחנו אין יותר מדי התחכמויות. מוסיפים עוד אלקטרונים, הרדיוס עולה. לסיכום, ביחס לאטום הניטרלי, לקטיונים יש רדיוס קטן יותר, ולאניונים יש רדיוס גדול יותר. זה כל מה שאנחנו צריכים לדעת ולזכור. ובזאת אנחנו סיימנו את הנושא של רדיוס אטומי. נמשיך לתכונה המחזורית הבאה, שזה אנרגיית שינון, בווידאו הבא.